אף אחד, על מי אתה נובח? מוכר לי, מוכר לי משפט הזה, אחרי שעבודה, איפה הוא? יש משהו שאתם רוצים לספר לי? אמן. אמן. לא מוכר. אם הוא מביא לך 100,000 דולר. היה לי צריך מסריח שמכירה אותו ולא הוציאה מילה. חשבתי אפשר לתפור פה עסקה שכולם ימוסו את המוח.